שוברת את קשר השתיקה עם צופית גרנט. צהריים טובים. ביום רביעי הקרוב בשעה 21:00 ב-21 לנובמבר עולה הפרק הראשון בסדרה החדשה שלי קשר השתיקה ברשת ערוץ 13. אני רוצה להתחיל במשהו שכתבה בדור ז'לבו, שהיא העורכת והבמאית של הסדרה ואת המסע של השנתיים האחרונות עברנו ביחד. כולנו מרוחים בצד הסווה של החימה, עד שאבא שלנו יהיה צריך טיפול דחוף בבית חולים, עד שיוולד לנו ילד עם צרכים מיוחדים, עד שיום אחד נרצה להתגרש בבית משפט או להתחתן שלא ברבנות, עד שהעירייה תחליט לשפץ לידינו, עד שיעקלו לנו את החשבון במפתיע, עד שנהיה קורבנות לפשע או שיתפרו לנו תיק שלא בצדק, עד שיפלו את הבת שלנו בבית הספר או יטרידו אותה מינית בצבא, עד שיתייחסו אחרת לבן ההומו שלנו בעבודה או יעליבו את הקולגה האתיופי שלנו או את השכנה הערבייה שלנו, שלא נדע. עד שנהיה זקוקים לביטוח הסעודי או לביטוח לאומי, עד שנידרש לעלות לאוטובוס עם כיסא גלגלים או שנתבקש לקום בבוקר לא למען אזרחים ותיקים, ידע, דווקא לכבודם היקר של אזרחים חרדים, עד שיום אחד בגן הלא מפוקח של התינוקת שלנו מתרחש אסון, או אולי בבית האבות הלא מפוקח שאימא שלנו שואה בו. כולנו מרוחים בצד הטוב, ברוך השם, שלא נדע. אבל יום בהיר אחד, ברגע אחד, גם אותנו אפשר לרמוס. גם אנחנו עלולים להסתכל לשמיים ולשאול, באמת? בכל שאיפה לצדק. המאבק הוא תמיד אותו מאבק. הזכויות הן אותן זכויות. בני אדם הם בני אדם. כשקראתי פעם ראשונה את הדברים האלה שכתבה בדור, שאלתי את עצמי, האם אני מרוחה בצד הסווה של החימה? ואני יכולה להגיד שהיום, בצורה כזו או אחרת, אני בסדר. החיים נראים טוב. אבל אני גם יכולה לומר, אחד, שבאתי ממקום אחר לגמרי. ויותר מזה, אני יכולה לספר שכבר שנים ארוכות שאני חשופה לעוולות בלתי נתפסות. ולאו דווקא בגלל העשייה הטלוויזיונית שלי, יותר בגלל החיים שבאתי מהם, והעובדה שהפכתי לפני 13 שנים לנשיאת אנוש, וחשפה אותי לאוכלוסייה של פגועי נפש. וכשאת כבר חשופה לאוכלוסייה של פגועי נפש, את כבר חשופה גם לאוכלוסייה של נכים, ואת מבינה איך עובדת המערכת, ואת מכירה את הביטוח הלאומי, ואת יודעת איך עובדים בתי המשפט, ואת פוגשת אנשים שמזהים אותך כמישהי שאולי יכולה להציף איזושהי בעיה, או אולי יכולה לייצג אותם או לעזור להם או לגשר ביניהם לבין מי שיכול להושיע אותם מתוך איזושהי הכרה במערכת, מתוך איזושהי יכולת להילחם כנגד המערכת. אבל היה מאוד מאוד קשה באופן אמיתי לשנות את המציאות. ואחד הדברים שאני הבנתי יום אחד, שאני מתעוררת בבוקר ואני הולכת לעשות טלוויזיה, אבל שוב, הטלוויזיה, כמו שהיא מתנהלת, היא חושפת עוולות והיא ממשיכה הלאה. אנחנו חושפים עוולות ואנחנו ממשיכים הלאה. אז אנחנו יודעים שיש בעיה עם ביטוח לאומי, ואנחנו יודעים שיש בעיה של ילדים שמוצאים מהבית באופן לא חוקי. זמן ילד שהוא זמן שבתי המשפט יכולים לקחת ולהרחיק ילדים מהורים לחודשים ארוכים, בלי לקחת בחשבון את הריאקציה של ההתנהלות המשפטית, כשאנחנו כבולים לחלוטין מול המערכת. הרעיון שאנחנו בני אדם שקופים, הוא לא מוזר בעיניי. ואני יודעת היום להגיד דבר אחד מאוד אמיתי. אני יודעת להגיד ששקיפות של בן אדם לא בהכרח מייצגת את השכבות החלשות. גם בשכבות החזקות יש איזשהו רגע שבו אנחנו נתונים לחסדים של אנשים אחרים. ושם אני פתאום מרגיש עזוב, חסר אונים, שקוף. כי אם מחר בבוקר הילד מקבל איזשהו התקף פסיכוטי, ואנחנו נמצאים באיזשהו, אנחנו עומדים מול מערכת שלא יודעת לתת לנו תשובות אמיתיות, א', מה ניתן לעשות, איך מתחילים לטפל, מה בדיוק יש לילד,
זה לא משנה כמה כסף יש לי בבנק, ולא משנה מי השכנים שלי, וזה בכלל לא משנה אם אני בן אדם מאוד מאוד מפורסם, ואני בכלל בן אדם נורא חזק. כשהחוסר עונים הוא חוסר עונים, אז הוא חוסר עונים. ואני יכולה לתת דוגמה מהחיים האישיים שלי, מהרבה מאוד צמתים שאני הגעתי אליהם, כמו למשל, אני לא אשכח לעולם את היום שאימא שלי התבשרתי, אני קיבלתי את הבשורה, שאימא שלי חלתה בסרטן הלבלב, וחרב עליי עולמי, האישה הזאת שרוחה, היא הדבר האמיתי שיחזיק אותי לאורך שנים, כי האהבה שלה אליי הייתה מאוד חזקה וקיצונית, ופתאום הודיעו לי שלאימא שלי אי אפשר גם לטפל בה, כי אין דרך לטפל בה, והכינו אותי לסוף מאוד מאוד דרמטי. ואני לא אשכח את היום שבו אימא שלי הייתה צריכה לעבור אודישן של ביטוח לאומי, שלחו מישהי שעשתה את עבודתה נאמנה, שנתנה לאימא שלי כל מיני תרגילים, ואימא שלי שניסתה להוכיח בכל זאת איזושהי יכולת להתכופף, לסרוך את הסרוך, נדחתה בקבלת שירות על ידי עובדת זרה שתבוא ותטפל בה. 8 חודשים אחרי היום הנורא הזה, שבו הרגשתי שאימא שלי הושפלה, למעשה אימא שלי נפטרה לי בידיים. אני זוכרת עוד הרבה מאוד רגעים ברמה האישית שלי כילדת פנימיות, היום שאימא שלי לקחה אותי ללשכת הסעד, ועמדתי חסרת אונים, וידעתי שאולי המדינה צריכה לתמוך בי. אני זוכרת את היום שאחי אמירם חלה בסכיזופרניה, ובמשך שנים לא ידעתי איך אפשר לדבר על זה, ואני זוכרת גם את היום שהבנתי שזה לא נכון להסתיר, שזה לא בסדר כלפיו. אני אפילו זוכרת רגעים שבהם הסתכלתי עליו והבנתי שהוא בן אדם מדהים מסביב למחלה שלו, עם רצונות וכישרונות ויכולות. והבנתי שאת הקול שלי אני מוכרחה להעביר הלאה. אבל לא רק בלחשוף עוולה כזו או אחרת, אלא באמת, באמת לנסות ולהגיע למי שמושך בחוטים, למי שמנהל אותנו, לנבחרי הציבור שלנו, שאצלם בעצם יושב הכוח לשנות את המצב של האזרח הפשוט, שכל רצונו זה להעביר את המסע הזה שנקרא חיים, עם כבוד ודיגניטי ויכולת לצלוח את התקופות היותר קשות, היותר שקופות, היותר מטלטלות בחיים. ידעתי שזה לא יהיה פשוט להירתם לכזה תהליך, ולכן זה לקח המון זמן לבנות את הדבר הזה. ויום אחד, לתוך חיי, נכנסה אישה, שכשהיא סיפרה לי את הסיפור שלה, נשמטה לי הקרקע מתחת לרגליים. היא חיכתה לי באיזשהו מקום ואמרה לי, צופית, גנבו לי את הילדים שלי. הסתכלתי עליה במין, כאילו, מה אנחנו, באבודים? מה זאת אומרת, מי גנב לך את הילדים? אמרה לי, תשמעי, אני אישה מוכה במשך הרבה מאוד שנים, ועברתי התעללות נפשית ורגשית ומנטלית, ורציתי בסופו של דבר, כשקמתי והחלטתי להתגרש מבעלי, אז הוא איים עליי, במשך שנים הוא איים עליי, שאם אני אפרד ממנו, הוא יאשפז אותי, הוא היה משאיר לי סכין כדי שאני אתאבד, הוא לימד ואילף את הילדים לסנוע אותי ולירוק עליי ולקלל אותי, לא לגעת באוכל שלי, מה שהיה מביא להם אוכל מבחוץ, העיקר שהם לא יגעו באוכל שלי, הם כבר שנתיים מקללים אותי ויורקים עליי, ובכל פעם שאני באה לעשות איתם איזושהי פעולה אלמנטרית, כמו לקחת אותם, להתקלח, אז הם מקבלים מאבא שלהם גיבוי לקרוא לי מפלצת ושטן ובשמות גנאי. זה נשמע לי נורא והיום. מוזר ברמות אחרות. אבל החלטתי ללכת איתה את הדרך. ויצאנו לאיזושהי דרך. ואז נחשפתי לעולם נחשפתי. ידעתי, הכרתי אנשים שבאו ואמרו לי, הבן שלי לא מדבר איתי 10 שנים, הבת שלי לא מדברת, הילד שלי עבר הסתה. אבל מעולם לא הבנתי את סדר גודל, הסדר גודל המטורף של הבעיה, שהיא קיימת אצל מאות אלפי אנשים במדינת ישראל. הורים שבתוך מאבק של גירושים קשה, פשוט צד אחד הופך להיות שק החבטות של הצד השני, שמסית את הילדים וגונב את דעתם ומנקר אותם כנגד
זה יכול להיות גבר שעושה את זה לאישה, וזאת יכולה להיות אישה שעושה את זה לגבר. והוויה דולורוזה, מסע איסורים, שההורים האלה עוברים בתוך המערכת האלימה הזאת, היא בלתי נתפסת. ואז שאלתי שאלה, פנית לרווחה, היא אומרת, שמה התחילה כל הבעיה? והיא חושפת אותי לבעיה נוראית. אני בעצמי מנסה להגיע עם הסיפור שלה לרווחה, ולהבין מה קרה שם, ואיך בכלל מתנהלים שם הדברים. ואני אפילו נכנסת איתה לתוך ועדות, ואני נדהמת מהתזכירים שמוציאים לה, אישה שהיא מופלאה ומיטיבה ואינטליגנטית וטובת לב, ועושה דברים נפלאים בחיים שלה, הופכת להיות ממש חפץ, גם בידי המערכת. ביום אחד מוציאים ממנה את הילדים שלהם, מעבירים אותם לאבא, שבוע מהרגע שהיא קמה ומחליטה לעזוב ולשנות את החיים שלה, מוציאים ממנה את הילדים שלה, ובזה זה נגמר. ואני אומרת, זה לא יכול להיות. זה לא באמת הולך להמשיך ולקרות ולהתקיים ככה. משהו ישתנה בטוח. אין לי ספק בזה בכלל. המערכת התעורר. ואני מלווה אותה פעם אחר פעם לרווחה, למקום שאמון ואמור להגן עליה. ואני נתקלת במערכת אטומה שמוציאה תזכירים בלי להגדיר בכלל את הילדים שלה כמנוכרים. אני אפילו חשופה לרגעים מטורפים שבהם אחת מהעובדות הסוציאליות, אישה נחמדה ומקסימה, פוגשת את הילדים בתוך החדר, והילדים צועקים על האמא, תמותי, אני רוצה לירוק עלייך, אני לא רוצה שתסתכלי עליי בעיניים. אז העובדת הסוציאלית מבקשת מהאם לסובב את גבה לילדים, לעמוד בפינה עם הפנים לקיר, וככה במשך שעה האישה מתנהלת במה שנקרא מרכז קשר, ככה התנהלה הפגישה בינה לבין הילדים. וכשהיא חוזרת משם מוקה וחבולה ונפשית כמובן, ובוכה ומייללת, ואני שומעת מצוקה ממש נוראית בקול שלה, היא רק סיפרה לי מה עשו לה. כלומר, היא נהנשה. הילדים שלה מענישים אותה, הגרוש, הבעל שלה מעניש אותה, והנה עכשיו היא נכנסת למערכת עונשים חדשה. הרווחה בדרכם, אני לא יודעת אפילו, המצומצמת, והלא ממש מכירה בתופעה, מתנהלת מולה בצורה שהופכת להיות עוד סוג של אלימות. בית המשפט ממשיך לנהל את הדיאלוג בצורה מאוד אלימה. ואני יכולה לומר ולספר לכם שאני נחשפת לתופעת הניכור ההורי, ואני בשוק. באחד הימים בתוך מהלך הצילומים, לוקחים אותי לפגישה עם קבוצת תמיכה של הורים מנוכרים. קבוצה שהתארגנה מתוך הכאב שלהם, והפכה להיות קבוצה מאוד הומוגנית ומעניינת. יש בה 50% גברים, 50% נשים. אני לא אשכח את הלילה הזה לעולם. ישבתי שם אחרי ימים מאוד קשים, חוויות מאוד קשות, הקלטות ודברים שאני חשופה להם אצל הורים מנוכרים. אותה בחורה היא לא הבחורה היחידה שאני ליוויתי בשנתיים האלה. והמפגש עם הקבוצת ניכור הורים היה איזשהו רגע מכונן בחיי, שהבכי שלהם והקול שלהם הפך לאיזה משהו, הוא כאילו ירד מהאוזניים שלי כמו בפייד אאוט כזה. ואני זוכרת שזיהיתי שם, כמו אצל הרבה אנשים אחרים, ששנאת המן היא חזקה כל כך, שבתוך המאבק לא זוכרים את אהבת מרדכי. באיזשהו שלב, אתה נמצא בתוך מאבק כל כך גדול על הילדים שלך, הילדים שאתה הבאת לעולם, לא משנה כגבר, כאבא או כאימא, ופתאום אתה מוצא את עצמך, מתחנן על קיומך, מתחנן מול שופטים, מול רווחה, מול המשטרה, מתחנן על הזכויות האלמנטריות שלך, ולא פעם גם מעלילים עליך סיפורים, ואני זוכרת שמה שעבר לי לנגד עיניי זה המשפט, שנאת המן חזקה מאהבת מרדכי. אבל משהו צריך להשתנות בסיסטם. לא ייתכן שאף אחד לא שומע את הזעקה הזאת. לא ייתכן שלא הולכים לשנות פה את הקודים. והבנתי שהמקום שלנו לא בא רק לתקוף. אין לנו מה לתקוף
את המערכת בלי לנסות ולגייס את המערכת על מנת לייצר שינויים בתודעה, בהתנהלות, בהתנהגות. בתוך התהליך שעברתי עם הניכור ההורי, פגשתי גבר חילוני, בחורה הראשונה שליוויתי הייתה חרדית מתוך קהילה סגורה. הגבר שליוויתי אותו חילוני, בוגר יחידה מובחרת, שנמצא במצב סוציו-אקונומי יחסית גבוה, ומתמודד בחושך מצרים. לא פוגש את הילד שלו במשך שנים, כי המערכת לא מאפשרת לו גישה. ואני זוכרת שהבנתי שמשהו רקוב בממלכת דנמרק, זה בעצם המושג, משהו מאפשר לניכור ההורי להמשיך ולהתקיים, ומשהו בתוך הניכור ההורי ממשיך ומזמן לתוכו עוד ועוד ועוד קורבנות. כשאני רוצה להסביר משהו על ניכור ההורי, בתוך השנתיים האלה כמובן שאנחנו נכנסנו לחקירה ולמחקר מאוד עמוק על כל שיטות הטיפול שקיימות בעולם. פגשנו מטפלים, פגשנו שיטות, פגשנו את זה גם בארץ, גם בתקשורת עם חול. ישבתי עם פסיכולוגים ועם פסיכיאטרים ועם יועצים ועם אנשי רווחה. ישבתי עם שופטים וישבתי עם שופטים בדימוס שמתוך בית הדין לענייני משפחה. ולמדתי את הנושא. ואחד הדברים החשובים ביותר שהבנתי בעניין הזה של הניכור ההורי, ראשית, הבנתי שהתחום הזה סובל בעיקר מבורות. האנשים שעוסקים בתחום הזה, גם בבית המשפט, גם ברווחה, הרבה מאוד כאלה שפוגשים את התופעות האלה בתוך החיים שלהם, לא מזהים אותם בכלל. לא רק זה, יש אסכולות שמתנגדות ואומרות, אין דבר כזה ניכור הורי. מה זאת אומרת, אין דבר כזה ניכור הורי? אין דבר כזה ניכור הורי. ילד יכול לבחור מאיפה הוא רוצה להיות. לילד מותר להיות איפה שהוא רוצה להיות באמת. ילד בן 6 יכול להחליט אם הוא רוצה להיות עם אמא שלו או אבא שלו. ילד בן 9 יכול להיות אחראי לגורלו. ילדה בת 13, בת 12 יכולה להחליט באופן גורף, כאן אני רוצה וכאן אני לא רוצה, ואפשר לסמוך על שיקול דעתה אם היא בוחרת לחלוטין להוציא את אחת הדמויות המשמעותיות מחייה, אבא או אמא. איך יכול להיות? הרי זה, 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 זה נשמע לא הגיוני. ומתוך המקום הזה, הבנתי שצריך להגדיר מחדש את התופעה של הניכור ההורי, אבל לא רק להגדיר אותה מחדש, צריך להגדיר אותה מחדש, וצריך לתת כלים למי שעוסק בתחום, לשופטים, לעורכי דין, בבתי הספר, ליועצות, לעובדים הסוציאליים, פסיכולוגים. ואז הבנתי שלא רק שבורות מנהלת את הכשל הזה, גם אם בית המשפט מחליט שיש מי שסובל מניכור הורי, ילד כזה או אחר מתמודד עם ניכור הורי, לא באמת לכל המנעד של המתמודדים יש לבית המשפט פתרון, מכיוון שאין שום מרכז אמיתי שמטפל בניכור הורי באופן כזה שיכול להרחיק את המנוכר מהצד המסית ולטפל בו ולרפא ולהחזיר לו את כישורי החיים. כי מה זה בעצם ילד מנוכר? ילד מנוכר הוא מי שדעתו המיטיבה נחטפת והצד האחר שלו מושחז, המקום של שנאה, של כעס, של ביקורת, של התערבות בעניינים שלא שייכים לו בכלל. ילד לא יכול להיכנס לתוך סכסוך גירושים של ההורים שלו, כי הוא צריך את שתי הדמויות של המשפחה שלו, כדמויות חזקות ומיטיבות בחייו. אני יכולה להגיד לכם משהו מהסיפור האישי שלי בחיים. אני יכולה לשתף אתכם, כשאני הייתי בת 5.5, ההורים שלי התגרשו. אני זוכרת את אמא שלי אומרת הרבה מאוד דברים קשים על האבא. אני זוכרת גם את אבא שלי אומר דברים קשים על אמא שלי. אבל הם לא עבדו בזה. מה שהשאיר אותי כל חיי, מאוהבת בשניהם. אני תמיד רציתי את הנוכחות של אבא שלי בתוך החיים שלי. כמו גם תמיד רציתי את אמא שלי בתוך החיים שלי. והם לא היו ההורים הרגילים וההורים המיטיבים, וגדלתי במוסדות והייתי חשופה לאביוז שונה בצורות שונות בתוך החיים שלי. ובכל זאת,
אני היום יודעת להגיד שכדי שילד יעמוד מול אחד ההורים שלו ויצעק לו, אני רוצה שתמות, כי אני רוצה לירוק על הקבר שלך, אני שונא אותך, אתה זבל, אתה מתונף, או את נבלה, את אישה רעה, את אמא מופרעת, את בן אדם רע, אני שונא, כדי שילד יוכל להשתמש במילים כל כך קשות, מישהו צריך לאמן אותו. וזה הופך את הניכור ההורי למשהו שאפשר לזהות באופן יחסי בקלות. אני יכולה לומר לכם, רק מהניסיון האישי שלי בחיים, ומהמפגשים המרובים שאני חוויתי עם סוגים שונים של ילדים שהתעללו בהם. ילד שמתעללים בו, גם את המתעלל הוא לא שונא. כדי לסנוע, צריך לאמן אצלו את היכולת הזאת. שנאה זאת יכולת נרכשת. זה לא משהו שבא מנוהר, זה התנהגות. וככה מצאנו אותנו, את עצמנו, נכנסים לתוך תהליך מכונן ומשנה מציאות. ליווינו שלוש משפחות. משפחה של אישה שבאה מהעולם החרדי, גבר שבא מהעולם החילוני, ועוד ילד מנוכר יחד עם אבא שלו המנקר. הם הסכימו לתת ולחשוף בעצם את כל תפיסת העולם שלהם, לפגוש בעצם את הניכור מהצד של הילד המנוכר, זאת הייתה באמת טלטלה מאוד מאוד קשה. תוך כדי תנועה, הבנתי שקשר השתיקה זה מסע. זה לא רק המסע הפרטי שלי, אבל באיזשהו אופן המסע הפרטי שלי נמצא שם. זה מסע לתוך הכשלים שהחברה שלנו יודעת לייצר, ו... לא מסוגלת לייצר לה פתרונות אמיתיים. וכך בתוך הדרך אני פוגשת ילדה שאבא שלה אנס אותה מגיל 9 עד גיל 17, אבל התיק שלה נסגר מחוסר ראיות. אחרי שהיא כבר מתלוננת בגיל 17, אחרי ניסיון אובדני קשה, התיק נסגר. ואז את מגלה, מה זאת אומרת התיק שלה נסגר מחוסר ראיות? אז את מגלה שזה שטויות במיץ עגבניות. 84% מהתיקים של נפגעות תקיפה מינית נסגרים מחוסר ראיות. ואז את מבינה איך עובד הכשל מול ילדים שהם נפגעי גילוי ראיות או פגיעה מינית בילדותם, ובכלל נשים, גברים שנפגעים, והראיות שהם צריכים להביא זה ראיות של 99%. מאיפה בדיוק אתם רוצים שאני אביא ראיות היום מהתוקף שתקף אותי למשל בגיל 9? איזה ראיות יש מלבד המילה שלי, הפוסט-טראומה שמלווה אותי, הבסיס של ההתנהלות וההתנהגות שלי במהלך החיים? מצאנו את עצמנו צוללות לתוך עולם שמתחיל מהיום הראשון שאבא שלה פוגע בה, ומגיע עד 6 חודשים לפני שהיא פונה אלינו, שזה יום מאוד מאוד קריטי בחיים שלה, היום שבו סתיו עושה עוד ניסיון אובדני, כי בעצם אומרים לה שהתיק בפרקליטות נסגר, כלומר במילים אחרות מה שאומרים לה, אנחנו לא מאמינים לך ולא מאמינים לסיפור שלך. ואותה ילדה שבאה משכבה סוציו-אקונומית, סתם כדי, לא שזה משנה הרבה, אבל כדי לסבר את אוזניכם, גבוהה, לא, נורמלית, נורמטיבית לחלוטין. אמא שלה מנהלת גן גדול, אבא שלה בחור, איש על פניו רגיל לחלוטין. אותה ילדה מוצאת את עצמה לבד מול מערכת אימתנית שחוקרת אותה באגרסיביות, שלא מאמינה לה, ששופטת אותה, שקוראת לה בשמות גנאי, שמאשימה אותה ומאשימה אותה ומאשימה אותה. ואז את מבינה שהיא לא הילדה היחידה שעוברת את מה שהיא עוברת. הסיפור שסיפרתי לך יצא מהספר והלך, התגלגל מהקיר לרצפה ויצא מהחדר שלה. ודברים אחרים שעוברים לך בראש
מסתכלת על איך אני כבר גדולה ואת בת שלוש. שירי יום הולדת וגם שירי חג שמח שבא, וילד אחר שלוקח בדיוק מה שאת רוצה, ודברים אחרים שקורים לך לבד כשאני לא בסביבה או קצת רחוקה לרגע אחד. בכל יום שעובר זה עדיין מפתיע, כשהגשם יורד את שואלת מתי השמש תגיע. את עושה אותי אמא, את עושה אותי, עושה אותי אמא. ציורים על הקיר, על הדף, ציורים מתוקים במקחול, ועיניים חומות חכמות שרוצות כבר לבלוע את הכל. ודברים ששכחתי הבאת לי עכשיו, איך לרוץ על עלי שלכת חומי באמצע יום סתיו. בכל יום שעובר זה עדיין מפתיע, כשהגשם יורד אני שואלת מתי השמש תגיע. את עושה אותי אמא, את עושה אותי אמא, את עושה אותי, עושה אותי אמא. ודברים ששכחתי הבאת לי עכשיו, איך לרוץ על עלי שלכת חומי באמצע יום סתיו. בכל יום שעובר זה עדיין מפתיע, כשהגשם יורד את שואלת מתי השמש תגיע. את עושה אותי אמא, סיפרתי לך חזר אל הספר שנסגר. נחבא את האור וביחד נלך לישון עד מחר, נלך לישון עד מחר. תוכנית מספר 7 שלנו מתעסקת, לדעתי אנחנו רק בתחילתו של תהליך, זאת התוכנית שתסכם את העונה הספציפית הזאת, אבל אני מאמינה שאם תהיה עוד עונה, אז אנחנו נקדיש יותר זמן לנושא הזה. פנתה אלינו אישה מדהימה בשם בטי, וסיפרה לנו שאימא שלה עברה התעללות פיזית ונפשית קשה מאוד על ידי המטפלת הזרה. וביקשנו לבוא לפגוש אותה, כי רצינו להתעסק בתחום הזה של קשישים חסרי ישע. ובאתי ופגשתי אישה, בת 90, ניצולת שואה. לפני שבאתי לפגוש אותה, ראיתי את הסרטונים של המצלמה הנסתרת, שבהם במשך 6 חודשים רואים את המטפלת, מכה אותה מכות רצח, דוחפת אותה, בועטת בה, משפילה אותה, דברים פשוט. אי אפשר להכיל את זה, אי אפשר לראות את זה, אי אפשר להכיל את הדבר הזה. והיום הזה שפגשתי אותה היה יום מאוד קשה, אבל אני זוכרת שהדבר ראשון שהרגשתי זה איזה זכות
לאחוז ביד שלה, להניח את הראש שלי על הברכיים שלה, ולנסות להחזיר לה את הזיכרון. בסופו של דבר, ניהלתי שיחה מאוד מאוד מיוחדת עם אותה אישה מדהימה, ואפילו הצלחתי להחזיר לה איזה חיוך לפנים, ושאלתי אותה אם זוכרת הלידה הראשונה שלה ואת הלידה השנייה שלה, ואם היא זוכרת את היום שהיא השתחררה מאושוויץ, ואם היא זוכרת את ההורים שלה ואת הבעל שלה, וקצת ניסיתי לקחת אותה לתוך מסע שמזכיר לה גם חלקים טובים. כשנגעתי במטפלת, היא הייתה מקבלת, אני ממש יכולתי להרגיש באחיזה של היד שלה, יכולתי להרגיש את הרעד והצינה שאחזו בה. יצאנו לחפש את הצדק בסיפור הזה. ואין צדק. ולא היה צדק. כשהבת שלה גילתה שאימא שלה עברה התעללות על ידי העובדת הזרה, היא מיד לקחה את החומרים שיש לה והלכה למשטרה. ונחשו מה עשתה המשטרה. אני רוצה לשמוע. אני שומעת מה אתם אומרים. כלום. נכון? זה בערך מה שקרה. המשטרה לא עשתה כלום. וככל שנכנסנו פנימה והבנו באיזה צורה מופקרת מנהלים כאלה מצבים, איך תפסיק ההתעללות? אין שום כוח הרתעה שעומד מול דבר כזה. שום דבר. אותה אישה שהתעללה, הגישו נגדה תלונה, היא השתחררה, וזהו, ובזה נגמר הסיפור, אף אחד לא התעסק בה יותר. למרות התלונות החוזרות ונשנות של הבת של אותה אישה. סיפור קשה ששוב חשף אותי לקצה קצהו של גרחון על מצבו של הקשיש במדינת ישראל. אבל דווקא בסרט הזה, אני גיליתי משהו מאוד מאוד מעניין. מצבו של הקשיש במדינת ישראל הוא לא אגום רק בגלל, נגיד, so called המדינה. לא. זה גם חלק מהמנטליות שלנו. במדינת ישראל, אנחנו, הישראלים, שנדיבות ליבם ידועה, רוחב הלב ידוע, הכנסת האורחים ידועה, הרצון לעזור, בתי התמחוי, הכל, אנחנו בסדר, אנחנו עם נחמד, אנשים, אזרחים נחמדים, חמים מאוד, חמים. כשאומרים ישראלי, אומרים הוא חם, אישה חמה, מלטפים. חבר'ה, שכחו מזה. אנחנו לא האנשים הכי טובים כשמדובר בהורים שלנו. וזה לא סתם שכל כך הרבה קשישים הופכים להיות אנשים כל כך ערירים יחסית בגיל צעיר. מהרגע שהם יוצאים לפנסיה ולא תמיד מצליחים להתחבר מחדש למשמעות בחיים, יש סיכוי מאוד גדול שהם יישארו לבד. זה אחד השיעורים הגדולים שחוויתי בתוך המסע הזה של קשר השתיקה. בואו נשמע שיר.
אני מוצאת את יחד עם בדור ז'לבו, שהיא ההורית והבמאית, והיא בעיקר שותפה שלי למסע, והיא מצוות של התחקירניות שלנו, והחוקרות עם באמת, וואו, צוות שמכיל ונלחם. אנחנו מוצאות את עצמנו במאבק מטורף, בכדי להביא לשינוי בתוך המקום הזה של הניכור ההורי. בתוך התהליך, באחד הימים, אני מבינה שהקבוצה של הניכור ההורי רוצה לצאת ולהפגין. ואני לוקחת את הדבר הזה, אנחנו מחליטים לקחת את הדבר הזה אלינו וללכת עם זה קצת יותר רחוק, ואנחנו יוצאים להפגין מול ביתה של הילד שקד. כשאני מעבירה בכל דרך שאני רק יכולה מסר לשרה הילד שקד, תצאי לפגוש את ההורים האלה, את אימא בעצמך, בואי תביני שבידיים שלך מונח מפתח לחירות ולשינוי אצל האנשים האלה שכלואים בתוך הכאב הבלתי נתפס שלהם. איך הם מגדירים את עצמם? אנחנו הורים שכולים לילדים חיים. משפט כל כך קשה. אחד ההורים אמר לי באחד הימים, את מבינה, אין לי אפילו איפה להניח פרחים. הילדים שלי, גם את הסנדוויץ' שאני מניח על הדלת, הם זורקים עליי. לא ראיתי את הילדה שלי כבר 12 שנה, לא ראיתי את הבן שלי 15 שנה, לא ראיתי את ארבעת הילדים שלי כבר 7 שנים. אנחנו גם מכירים את הסיפור של אסתי ויינשטיין, שכתוצאה מזה שהיא עזבה את בעלה ואת חסידות גור, מנעו ממנה לפגוש את ששת ילדיה, והיא בסופו של דבר לא יכלה לשאת את הכאב של חיית בנפשה. והסיפורים הם בלתי נתפסים. לדבר הזה, אחד הדברים שככל שנכנסנו פנימה ופגשתי עורכי דין שמתעסקים באמת בתחום, ממיכל מוזס, שהיא אחת המומחיות הגדולות בארץ, בתחום הזה של הניכור ההורי, ואודליה חן. אודליה בעצם חיברה אותנו לרויטל סוויד, ורויטל סוויד, חברת הכנסת, פשוט הרימה את הכפפה, ויצאה איתנו למסע מכונן. כשהרעיון היה להעביר חוק בכנסת, שמגדיר מחדש מהו ניכור הורי, איך מטפלים, ואיך יוצרים בעיקר חינוך מחדש בתוך המערכות מלכתחילה, על מנת לזהות את התופעה הזאת, לעקור את התופעה הזאת, ולהציל את הילדים האלה, להציל אותם מהשממה הרגשית שהם מתפתחים אליה, מהשנאה שמתפתחת וגדלה להם בתוך הנפש שלהם, ופוצעת אותם והופכת אותם לילדים עם אישיות מושאלת שלא יודעים לזהות את זה אפילו. אחד הדברים, אגב, בניכור הורי, זה מעבר בין דורי. יודעים היום להגיד שילדים מנוכרים הופכים להיות הורים מנקרים, והופכים להיות שוב הורים מנוכרים. והדבר הזה באמת מאוד מאוד לא מרחם על הפצועים שלו. כשיצאנו לדרך עם קשר השתיקה, היה משהו שאני כבר יודעת להגיד מהניסיון הדוקומנטרי שלי. הבנתי שאני הולכת להתעסק בנושאים לא פשוטים בכלל. אחת הסיבות לכך שהנושאים האלה הם לא פשוטים, זה כי יש כל מיני חוקים מאוד מגבילים בארץ של חשיפה. יש 90% מכל מה שקורה עם ילדים וגירושים וניכור הורי והסתות ואלימות במשפחה. זה נשאר בדלתיים סגורות ברמה שאתה אפילו לא יכול לדבר על הדברים, ואי אפשר להוציא שום דבר חוצה, והכל מאוד מאוד מסרס דווקא את הפלטפורמה שיכולה להביא מזור. נכון שהתקשורת יכולה להיות מאוד מאוד קשה, אבל התקשורת זה גם גוף שיכול לשנע את הדברים למקומות של ריפוי ולמקומות של שינוי. וחשבתי, איך בכל זאת אנחנו מצליחים לקחת את הסיפורים הקשים האלה ולעקוף את הייעוץ המשפטי? איך אני מצליחה להביא את העוולות הכי קשות? ואנחנו התעסקנו בתוכנית הזאת בשנתיים האחרונות, התעסקנו באלימות מול קשישים חסרי ישע, פגיעה מינית בילדים שמסתבר שביישוב מסוים
זה, יש על זה קשר שתיקה ואימפוטנטיות של כל המערכת מהמשטרה, דרך הרווחה וכמובן שכנים שמתעלמים ומשפחה שמתעלמת ממה שקורה בתוכה. הבנו שיש קשר שתיקה בכלל על כל הנושא הזה ועל אחת כמה וכמה בתוך קהילות סגורות. כשמישהו בא ונתן לי את הנתון שאחד מכל שישה ילדים הוא נפגע פגיעה מינית, כי אני צרחתי. מה זה אומר? אחד מכל שישה ילדים הוא נפגע פגיעה מינית? כן, זה נתונים שאני לא המצאתי. ובכל זאת, יש על זה איזשהו קשר שתיקה, ומאוד מאוד קשה לחשוף את זה. אז מצאנו דרך לספר את הסיפור, ואת זה אתם תראו כשתראו את התוכנית. אבל יש דבר לא פחות חשוב שאני הבנתי. מתוך המפגש האישי שלי עם הקהל, אני יודעת להגיד, שהשאלה הכי שכיחה שנקראת בדרכי היא איך את עושה את זה? איך את מכילה את כל הכאב הזה? איך את יכולה להתעסק עם כל הנושאים האלה? מה מניע אותך או איך את לא חולה? והתשובה שלי, אחד, אני לא מוכנה להיות חלק מקשר של שתיקה. משם גם נגזר השם. זה לא יכול להיות שיהיו סביבנו כל כך הרבה עוולות ואנחנו נשאר אדישים. יש כל כך הרבה מצוקות סביבנו. איך אנחנו יכולים לחיות בדלת אמותינו? איך זה יכול להיות שיהיה לנו איזשהו כוח, אנחנו נחיה בתוך חיים מיטיבים ואנחנו לא נדאג לסביבה שלנו? מה זה משאיר אותנו? איך נהיה מאושרים אם לא נתעסק בלהביא קצת מזור לסביבה שלנו? אז האינטרס האישי שלי היה קודם כל להביא קצת מזור לעצמי, ומזור לעצמי אני מוצאת דרך עשייה בעיקר למען אנשים אחרים. דבר שני שהבנתי ואני יכולה לומר, אני לא מרכז העולם. ולא סתם אני בוחרת להגיד את זה כאן, בתוכנית הזאת שקיבלתי את הזכות להוביל. אני בוחרת להגיד את זה, כי אני רוצה לומר משהו על המציאות שאנחנו חיים בה ומתמודדים איתה. אנחנו חיים במציאות קרה, במציאות מאוד מאוד אינטרסנטית, במציאות אנשים שמים לעצמם מטרות ובדרך דורסים את כל מה שהם רואים, העיקר להשיג את המטרה שלהם. אנשים מרוכזים בכמה הם יכולים לקבל לעצמם ולקחת עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו ועוד משהו, כשבדרך הם שוב מוחקים ומתעלמים מכל מה שמפריע להם. ולמקום הזה אני רוצה לחבר את הקהל. התוכנית הזאת, קשר השתיקה, בא בעצם להזיז את כולנו מאזור הנוחות. כי בסופו של דבר, אנחנו הורים, אנחנו ילדים, אנחנו אזרחים, אנחנו בריאים, ויום אחד אנחנו חולים. ואחד מכל שלושה אנשים חולה בסרטן, ואחד מכל ארבעה אנשים יחווה איזשהו אירוע נפשי קשה. אנחנו כולנו חשופים לאיום איראני מצד אחד ולאיומי מלחמה מהצד השני. העולם מתמלא בפליטים, מלחמות יש סביבנו בלי סוף. יש מחלות שמביאות עלינו צער וכאב בלתי נתפס. יש חברות תרופות ותאגידים שמהצד האחד מוסרים לנו ומספרים לנו שהם מצילים אותנו ומהצד השני הופכים את ה אדם לאזרח מחור ואומלל שספון בתוך הכאבים שלו ומנסה להביא מזור לעצמו ולא מצליח. אנחנו לא יכולים להישאר באזור הנוחות. כדי להביא מזור וכדי לעשות שינוי בחברה שלנו, אנחנו צריכים לצאת מהמקום הזה ולהאמין שאנחנו יכולים לשנות את המציאות, שאנחנו יכולים להביא מזור לעצמנו, שאנחנו יכולים לדאוג לחלשים סביבנו. אי אפשר, נכון, בעולם מתוקן אנחנו בוחרים את הנבחרים שלנו כדי שיעזרו לנו. אנחנו לא חיים בעולם מתוקן, ושאף אחד לא יספר לי אחרת. אנחנו לא יכולים להגיד שאנחנו חיים בעולם מתוקן כשמצד אחד לא מקימים חדר מיון ומהצד השני קונים לראש הממשלה שלנו מטוס ב-600 מיליון. אנחנו לא יכולים להישאר אדישים להתנהגויות הפוליטיות האלימות שמתנהלות בכנסת ובזמן הזה כל כך הרבה אנשים שכוחים ונשכחים מאחור. ואני קוראת לכם ואני אומרת לכם, תצאו מאזור הנוחות. קשר השתיקה זאת לא התוכנית שלי, זאת לא הסדרה שלי.
קשר השתיקה זה הפרויקט שלנו. זה פרויקט שרשת חתומה עליו. זה פרויקט של האזרחים. ומה שאני רוצה בסופו של יום, אני רוצה שלמרות הקושי, אנשים ישבו ויבחרו בשלט לראות את התוכנית הזאת, לא ממקום שמזמן אתכם לרייטינג, זה לא העניין, אלא מהמקום שבא ואומר לכם, בואו תוציאו את הכביסה המלוכלכת, בואו נלחם, בואו נאבק על הזכויות שלנו, בואו נצא מהאזור שכרגע אנחנו מרגישים בו מוגנים, כי בחמש דקות זה מתהפך עלינו. בואו נהיה שותפים לעשייה שמשנה את התרבות, את החולי, את התפיסה, את המודעות, את התודעה ואת ההתנהגות וההתנהלות של הקהל. זה הרעיון של קשר השתיקה. אני רוצה גילוי נאות, ואני אומרת את זה ויש לי דמעות בעיניים. אני רוצה גם להגיד את האמת. זה לא קל. זה לא קל לפגוש את הכאב של האנשים, יום אחר יום. אני גם לא מאלה שנוטשת, אני מזמנת אותם לתוך החיים שלי, ואני נמצאת בתחושה של שליחות וחיבור ואהבת אדם אמיתית. אבל זה קשה. זה קשה, זה קשה פעם אחר פעם, לשמוע את אותה אמא שהילדים נלקחו ממנה, מספרת שבטיפול האחרון ממש ביקשו ממנה לוותר עליהם. זה קשה לשמוע את האבא שלא פוגש את הבן שלו, מספר ששופטת דרשה ממנו לא לפגוש את הילד במשך שנה. זה קשה לפגוש אמא שהבן שלה פגוע נפש, שלא יוצא מהחדר כבר קרוב לשנתיים, והיא לא יודעת עם מי לדבר. זה קשה. זה קשה להיות במקומות שיש בהם כל כך הרבה צער ופירוד ואלימות ואגרסיביות, ויום יום לגייס את הכוחות לתוך אמונה ולתוך אופטימיות ולתוך ידיעה. יש משפט שאומר, המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלוא, אז תמיד אני לוקחת את המשפט הזה הפוך על הפוך, ואני אומרת, אם המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלוא, זה אומר שכל אחד ואחד הוא קודם כל עולם ומלוא. זה אומר שכל אחד הופך להיות כוח מכונן בתוך המאבק הזה שאני זועקת לו למען הזכויות שלנו. אז לקחתי אתכם למסע. אני מתארת לעצמי שקצת סבלתם. כולנו סובלים קצת. ובכל זאת אני בוחרת לסיים עם משהו שלא קשור לכלום. באמת. סתם שיר שאני נורא אוהבת. מרגש פשוט. השיר החדש של ליידי גאגה, מכוכב נולד, יחד עם רדלי קופר. סרט מקסים וקסום. זה בשבילי בכלל, קצת להרים מחדש את הנפש. ואני רוצה להודות לאבי משולם, מנכ"ל התחנה ש... 102 שירחו אותי כל כך יפה, מאיה קנולר וקרן שמואלי. תודה רבה. נתראה בשבוע הבא. Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Is there something else you're searching for? I'll fall in all the good times. I find myself longing for change, and in the bad times I fear myself. Tired trying to fill that void, or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling in all the good times. I find myself longing.
myself.